שלום, שמי יונית פירן. אני במקצועי יועצת תדמית ומאמנת לשינוי. אני עוסקת בתחום כבר שנים רבות. אני מלמדת אנשים איך להיראות נכון, איך להציג את עצמם בצורה מקצועית, איך להתלבש בצורה מקצועית, איך להתאים צבעים, איך להתאים לבוש וביגוד למבנה הגוף, וכמובן לתפקיד ולאופי של אותו אדם. מה שגורם לאישה להימשך לגבר, כשהיא מסתכלת עליו, הדבר הראשון הוא בעצם הרושם הראשון. זה לא דבר אחד מסוים, זה מכלול של דברים שבעצם מנפקים לנו תשובה מאוד גדולה על מי עומד בפנינו. האם אותו אדם הוא מגולח? האם הוא נעים מראה? האם הצבעים מולימים אותו? האם הלבוש לא בלוי ולא מקומט? כל הדברים הנ"ל נותנים לנו איזשהו רושם ראשוני על אותו אדם שעומד מולנו, והמכלול הזה מאוד חשוב לנו כנשים. לנשים מאוד חשוב התדמית הגברית מההיבט של כל המכלול החיצוני. אנחנו מדברים על מראה, אנחנו מדברים על קשר עין, אנחנו מדברים על חיוך, אנחנו מדברים גם על הנושא שנקרא לבוש. לנושא שנקרא לבוש זה נושא שאנחנו מאוד מאוד מסתכלות ומביטות בו, זה נושא שאנחנו נותנות עליו הרבה את הדעת, ולכן חשוב לדעת איך אני רוצה להיראות, ויותר מכך מה אני רוצה לשדר. אם אני רוצה לשדר תדמית פתוחה, תדמית אמינה או כל תדמית אחרת, בהתאם ללבוש שלי, לסגנון הלבוש שלי, אני אוכל לצלוח בכך. מעבר ללבוש כמובן זה שפת הגוף. האם אנחנו רואים את אותו אדם פתוח? האם אנחנו רואים מחוות מאותו בן אדם? האם אפילו קצת בנימוסים נותן לנו אולי אפילו להיכנס לפניו לחדר מסוים, ואז נאמר, עומד בפנינו בן אדם שהוא קצת מתחשב. זאת התדמית של הגבר בעינינו כנשים. בתדמית מתאימים צבעים לתווי פנים של הגבר בצורה מאוד מאוד ספציפית שמדברת על 6 הטיפוסים. 6 הטיפוסים זו תיאוריה מאוד מרתקת שבעצם אומרת וטוענת שגבר, מאחר והוא לא מתאפר כנראה, אמור להתלבש נכון, במיוחד בצבע קרוב לפנים, ולכן בדרך כלל זאת תהיה צבע של החולצה. אם צבע החולצה יהיה צבע נכון שיהלום אותו, תהיה איזושהי הילה מאוד יפה סביב פניו, הוא מאוד יודגש, הוא ייראה בריא, הוא ייראה רענן, ולכן לצבע הקרוב לפנים יש משמעות הגדולה ביותר. כשאנחנו מסתכלים על אדם שהוא רזה, שמן, גבוה או נמוך, אחד הדברים שעוזרים לאותו אדם להתלבש נכון זה בעצם אשליות אופטיות. כאשר הבן אדם ידע להתלבש על פי אשליות אופטיות, הוא בעצם יכול לשנות את מראה גופו. לדוגמה, חתכי רוחב זה מפגש של 2 צבעים. אם לדוגמה הגבר לבוש בחולצה בצבע בהיר ומכנסיים בצבע כהה, מקום המפגש זה חתך רוחב. אם לדוגמה מקום המפגש יהיה נמוך, כמו מתחת לדבור לדוגמה, הבן אדם ייראה נמוך יותר כי הרגליים יתקצרו, ולכן המראה האופטי ייראה מראה לא נכון. אם גבר יחליט להתלבש בחולצה לבנה ובמכנסיים שחורים, והמכנסיים השחורים יהיו מתחת לטבור,